יום אחד הגיע ירקן לרב שחט. אמר לו, כבוד הרב, איזה אחד פתח מולי, לא מתבייש, איזה חנות של ירקות, הוא רואה שאני מוכר ירקות. מה, אתה מוכר ירקות כמוני? הרב שחט אומר לו, וואלה, אתה צודק. פתח את המגירה, הוציא $1,000, נתן לו. אז השמש של הרב שחט אמר לו, הרב, הוא ביקש שתדבר עם בעל החנות המתחרה. מה אתה מביא לו $1,000? אמר לו, הרב שחט, אתה צריך לדעת לקרוא בין השורות. הוא בא, שורה תחתונה, מה הוא רצה? דינרו. מני מני, הוא רצה כסף! הבאתי לו כסף, תדעו לכם, שאשתך בא ואומרת לך, אתה לא אוהב אותי, אתה לא עוזר לי כלום בבית. עכשיו אתה מעל ומעבר, מה זה עוזר, מנקה, ספונג'ות, כלים, הכל! אתה לא, מה זה לא, אתה לא עוזר לי? תראה, אני ממש עייפה, אני יודעת שאתה עוזר לי, זה הסוגריים. אבל הרבה זמן כבר לא קיבלתי פרחים, אז היא לא תגיד לך תביא לי פרחים. מה היא אומרת לך? אתה לא עוזר לי. תרגום? תביא לי פרחים. עכשיו יש כאלו כאלו, אתה מביא לה פרחים? היא אומרת, אוף, הפרחים האלו תמיד מלכלכים, אני צריכה לנקות אחרי שבוע שבועיים מסריחים ומתנבלים, עזוב. תרגום, תרגום? עם הפרחים אני רוצה הקדשה. כל משפט של האישה, אף פעם לא אומרת משפט נכון, כי לא להם להגיד את המשפט האמיתי, הישיר, תמיד צריך להכין שם את התרגום, ואז יהיה לכם חיים סוכר בעזרת השם.